לא מאמינה. גיליתי מי שלח לי את הפתקים. מי? דור, השליח של המכבסה. ואיך הוא? חמוד. וחתיך. התחלה טובה. מה עוד? בן כמה? מאיפה? אין לי מושג. לא יודעת עליו כלום. חוץ מזה שהוא חמוד וחתיך. ויודע לכתוב פתקים חמודים. נשמע מושלם. אז מה אני עושה עכשיו? אין לי כוח לחכות עד שבוע כדי שאני יכולה לדבר איתו. אז את חייבת להתחיל ללכלך. מה? היי. Thank you.